הפירוש הכי נמוך, כי הם חשבו שאם אתה יוצא מהגוף שלך, אתה כן יכול לראות את אלוהים. אבל זה סתם כאילו קשקוש, כי אם אתה מבין מה זה אלוהים, אז אתה לא יכול לראות אותו לא עם גוף ולא בלי גוף. לא משנה איך צורב את הגלגל, כי אלוהים הוא אינסופי. ואם אתה קיים, אז אתה אף פעם לא יכול לראות אותו, כי אף פעם לא יהיה אינסופי. אלוהים הוא אינסופי. ולכן אף פעם אתה לא יכול לראות אותו. כי אם אתה רואה אותו, אז זה שניים. אז הוא לא אינסופי, אז לא ראית אותו. גם אם מה שתרצה, אתה לא יכול לראות אותו. אלא אם כן אתה נכלל. שנייה. לכן עיקרון לא יראה לאדם וחי, זה לא הכוונה מה שהתכוונו בתנ"ך, זה לא יראה לאדם וחי, הכוונה היא שאין לך אפשרות להבין את האינסוף תוך כדי שאתה קיים, כמו שהראינו כל מיני דוגמאות, ואף על פי כן, זה הספר הזה מסביר להיות אלוהים. לא רק שאתה יכול לראות את אלוהים, אתה יכול להיות אלוהים. ונשאר בחיים תוך כדי. להיות אלוהים זה לא להיט. נכון, כי אתה תוך כדי יכול גם להישאר בחיים. טוב, הבנו, אז אוקיי, כי לא יראה נהנם וחי, הוא רק אצל מי שרוצה לצאת ידי חובה, שאז כאילו עשה, מה הכוונה? ביהדות יש משפט שאומר, מי שרוצה לעשות מצווה ולא הצליח, כאילו עשה את המצווה. עכשיו, מי שרוצה לצאת ידי חובה, אומר, טוב, תראה, אני מאוד רוצה להבין את עצמי. אין אפשרות, טוב, מה נעשה? אין אפשרות, לא יכול להבין את עצמי, הנה, יש לו הוכחה אפילו שאי אפשר להבין. טוב, אין אפשרות, אין אפשרות, מה, אני מתווכח? המציאות לא רוצה שתבין, הנה, יש אפילו לוגיקה שאתה לא יכול גם להבין את עצמך. נגיד, אני שואל מישהו, למה אתה רוצה את מה שאתה רוצה? הוא אומר לך, אני לא יכול להבין, כי כל מה שאני אומר לך, אתה תשאל אותי למה. טוב, אתה רוצה לצאת ידי חובה? אין בעיה, כאילו עשה, בוא נעשה, כאילו הבנת. אי אפשר להבין, אז כאילו הבנת. אבל מי שרוצה את המצווה עצמה, מי שאומר, לא, אני לא רוצה לצאת ידי חובה, אני רוצה לעשות את זה, אני רוצה להבין את הדבר. לא מה זה, כאילו הבנתי. אני רוצה להבין את זה. שמי שרוצה את השגת האין סוף עצמה, מי שרוצה, אומר, לא, אני לא רוצה שתגיד לי, שתסביר לי למה אי אפשר להבין את עצמי. אני רוצה להבין את עצמי, לא אכפת לי מה אתה מסביר לי שאי אפשר. אני רוצה להבין את עצמי. אבל אי אפשר. לא, אני אומר, לא אכפת לי שאי אפשר, אני רוצה להבין. אז אתה תבין. למה? יכול להיות שהוא טיפש, כן, הוא טיפש. הוא טיפש, כן. אני מבין שאי אפשר להבין ואתה רוצה להבין. מצד שני הוא גם חכם. כן, כן, לא, מצד הזה אני מבין. במקרה אבל, הוא הלא טיפש, כי במקרה כן אפשר. כי אם היית אומר, לא, כי אם אתה אומר, תראה, השכל שלי אומר לי שאי אפשר, אז אי אפשר. זה טיפש. כשאתה מאמין לשכל שלך, מה אם השכל שלך אמר שאי אפשר, אז אי אפשר. אבל אם אתה חכם, אתה אומר, רגע, נכון שהשכל אמר שאי אפשר, אבל אולי אפשר בעוד וריאציה. אם אתה חכם, אז אתה אומר, או, הנה, אז אפשר. כן, אבל כל עוד יש אי אפשר, ולא... מה? אני לא מכיר עוד וריאציות, חוץ מהשכל. אף אחד לא אמר שאתה מכיר, אבל אתה לא מתאש מלחפש. אבל אתה, כמישהו אומר, אם השכל אמר אי אפשר, אפשר לחפש. זה מה שאתה אומר, לא להתייאש לחפש, רק אני רוצה להבין את המכניזם של זה, כי... כי כשאני מחפש, יש בזה שכל. לא, בשכל עצמו אתה מבין שיכול להיות שהשכל דפוק, נכון? ולכן עליך להמשיך לחפש, למרות שהשכל אמר לך שאי אפשר להאמין. חיפוש זה שימוש בשכל. לא בהכרח. חיפוש, שימוש בשכל. האם הבנת בשכל את השכל? אני מסכים איתך בעיקרון, בסדר. אבל בשכל, אף פעם אתה לא מבין עד הסוף בשכל. כשתבין עד הסוף בשכל, תגלה פתאום את הפרצה שאפשר להאמין בלי שכל. כשתבין עד הסוף בשכל, את מה? את מה שאתה רוצה. אם תבין עד הסוף בשכל למה אי אפשר להבין, אפילו את זה, אם תבין עד הסוף בשכל, אם תבין עד הסוף בשכל למה אי אפשר באמצעות השכל להבין את המציאות בשלמות, אתה תבין אותה בשלמות. אבל בתנאי שאתה תיקח את כל השכל שלך ובכל השכל שלך תנסה להבין למה אי אפשר להבין את המציאות. כל זמן שאתה אומר, הנה הוכיחו לי לוגית שאי אפשר, אז אי אפשר. בסדר, לך, עשה, כאילו עשה. אבל אם אתה אומר, לא, אני חייב להבין בדיוק למה אי אפשר. מה זאת אומרת אי אפשר? רוצה להבין בדיוק למה אי אפשר. אולי כן אפשר, אולי אפשר ואני לא יודע איך. בשכל. חייב להיות כן אפשר. אם אתה תתעמק בשכל להבין למה אי אפשר, למה אי אפשר, זה יגרום לך להבין. בשכל. למה? כי כדי להבין למה אי אפשר, אתה צריך להבין את מהות השכל. הבנת? אם אתה תדמק להבין את מהות השכל, אתה תבין את משהו לפני השכל. אפשר לומר משהו? כן, זה לא פה. ואת זה אני מבין בשכל?
אז תעיף את הזה, אתה תעיף את אחד כזה, אחר כך, לא? כן. אני אומר, כאילו, כל עוד יש, כל עוד שאומר אי אפשר, אתה לא יכול להגיד אי אפשר בלי האפשר. יש ולו אפילו חוט השערה של אפשר. אם לא, אז זה לא היה אומר אי אפשר. נכון, ולכן אי אפשר. ולכן גם אפשר. אולי. לכן צריך לבדוק. בסדר, אז למה? תבדוק עד הסוף. טוב, אז מה אמרנו? אמרנו ככה, אפילו לא יראה לי אדם וחי, זה רק אצל מי שרוצה לצאת ידי חובה, שאז גילו עשה, אבל מי שרוצה את המצווה עצמה, אז הוא יצליח כן לראות את אלוהים, כן להבין את עצמו וכו' וכו'. אז פה כתוב, מי שרוצה את המצווה עצמה, שרוצה את השגת האינסוף עצמה, אז אצלו יש חשק, חושק ונחשק. כי כל דבר בעולם מתחלק לשלושה חלקים, והם, מי ממשיך? כן, דבר, כן. כי יש פה משהו שאני לא מבין, כתוב, ואין דבר עומד בפני הרצון, הכוונה היא שאם אני יודע את שורש הרצון, אז בעצם אדם יכול להשיג בכל... איפה זה כתוב פה שאם תדע את שורש הרצון? זה אני אמרתי בעל פה, אבל פה כתוב שאם תרצה ברצון אינסופי. נכון. בסדר, אז אמרנו, אבל אני הבנתי איך אני ארצה ברצון הסופי, אם אני אבין את הרצון הראשון. לא כתוב איך. כתוב פה איך, לרצות ברצון הסופי. לא, זה לא הפרק, יש פרק אחר שמסביר איך לרצות ברצון הסופי. אתה איתי? בכל זאת, כן, אבל בכל זאת, אמרת, וזה בעל פה נכון, שאם אדם ירצה, באמת משהו, שזה אחד, שזה כן כתוב פה, שזה כן, רצון כן. אחד, אז יהיה לו אותו כל מה שהוא רוצה. מה שאתה רוצה, אוקיי. עכשיו, זה לא מובן לי, כי אם אני אלך לרצון הראשון, אז אני אגלה בעצם שמה שאני רוצה כרגע, זה בדיוק מה שהרצון הראשון רוצה. אז לא יהיה לי מה שאני רוצה באמת. לא, הרצון הראשון שלך. קודם כל, תלך לרצון הראשון שלך. מה הרצון הראשון? שכן, שלי. כן. נו, אז זה הראשון. לא יודע איפה נמצא, אבל אני עושה ככה, כי... נו, נו. אבל אז אני רואה שמה שיש לי עכשיו, מה שקורה לי, שיש לי, לא משנה סתם, לא משנה מה, זה בדיוק מה שאני רוצה. אז נכון, אז... אין לך, קיבלת. אז... אני אומר, מה תרצו, תקשיב, המציאות היא טובה. עכשיו אני מדמיין שאני רוצה איזה משהו. יש לי שאלה. אם נגיד, הבן שלך, נגיד, אומר לך שכואב לו היד. אוקיי. אתה רואה שכואב לו הרגל. טוב. אז אתה מביא לו תרופה לרגל. הוא יכול להתלונן למה הבאת לו לרגל ולא ליד. לא, כי מה הוא באמת רוצה? לרפא את הרגל, נכון? נכון. עכשיו, אתה, המציאות היא בדיוק מה שאתה רוצה. נכון. מה אתה רוצה? שתהיה נגד מה שאתה באמת רוצה? כי אתה מולבל. לא. אז אני שאלתי בשביל לדייק את ההבנה שלי. הבנת נכון. בסדר. יש בדיוק את מה שאתה רוצה, רק צריך להכיר בכך. טוב. אבל אז, אם אתה בנקודת ההתחלה, בעיקרון אתה כאילו גם יכול לשנות. אתה יודע, כי בהתחלה גם הרצון משתנה כל הזמן. כן, הרצון יכול להשתנות. אוקיי, והם... והם לקרוא? כן. והם הרוצה... סלש, שווה. שווה חושב. הרצוי שווה נחשק, שהוא הדבר שאותו רוצים, והרצון שווה חשק שמקשר את הרוצה ואת הרצוי שאותו הוא רוצה. אוקיי. ויש נחשק מעל... רגע, תעצור. מה זאת אומרת? כל דבר בעולם מתחלק לשלושה חלקים, לזה שרוצה את הדבר, שזה נקרא חושק, מי שחושק בדבר, הרצוי שווה הנחשק, הדבר שאותו רוצים, והרצון זה הדבר, שזה החשק, הוא מקשר את מי שרוצה עם הדבר שאותו רוצים. כן, כל דבר בעולם מתחלק בשלושה חלקים. מי רוצה את הדבר, מה הוא רוצה, ומה מחבר ביניהם. הרצון מחבר בין מי שרוצה לדבר שאותו רוצה. דוגמה, אני רוצה ללכת, אז אני זה רוצה. ההליכה. נכון. ההליכה זה הדבר הרצוי. ההליכה זה הרצוי. והרצון של ללכת, זה הרצון. אוקיי, ויש נחשק מעל נחשק. ויש נחשק מהמחשק. והשפה פה, הביטוי פה, הוא בסך הכל הקבלה לטקסט בליקוטי מוהר"ן. יש אפשרות, אני יכול להסביר מה זה רצון? לא. מה שאתה מבין. אם אתה לא מבין בכלל, אתה בכל מקרה לא צריך לקרוא את הספר. אז אנחנו מדברים על מה שאתה מבין. רק תרכזו, הוא שאל אותי מה זה רצון, אמרתי לו, אם אתה לא מבין בכלל, מה זה רצון? אתה בכל מקרה לא צריך לקרוא את הספר. ואנחנו מדברים לחלק בך שעדיין מבין מה זה רצון, כדי לשכנע אותו שהוא לא יבין. כן. ויש נחשק מעל נחשק. אז אולי יבין באמת.
אוקיי, ויש נחשק מעל נחשק. ויש נחשק מעל נחשק. עמוד 111 למעלה, כן. ויש נחשק מעל נחשק. דהיינו, לכל דבר בעולם יש חשיבות אחרת. וככל שהדבר שבו חושק האדם גדול יותר, כך האדם צריך יותר חשק כדי להשיג את הדבר הזה. אז מה זה אומר בפשיטות? בן אדם רוצה הרבה דברים, אבל יש נחשק מעל נחשק. מה זאת אומרת? כל דבר שאתה רוצה אותו יש לו חשיבות. כאילו, נגיד, אתה רוצה להרוויח שקל, יש לזה חשיבות מסוימת, אז אתה צריך חשק מסוים. אם אתה רוצה להרוויח 100, מה חשוב יותר? 100? 100,000 או 3 שקלים? 100,000. אז כדי להשיג 100,000, אתה צריך יותר חשק. כאילו, בשביל להשיג 3 שקלים, מספיק קצת חשק. כדי להשיג 100,000, אתה צריך יותר, לפי החשיבות. וככל שהדבר שאותו אתה רוצה הוא יותר חשוב, ככה אתה צריך יותר חשק כדי להביא אותו, כן. אם לחיות זה נגיד הדבר הכי חשוב, אתה צריך הרבה מאוד חשק כדי להתאמץ לחיות, כי בתכלס בן אדם יש לו הרבה מאוד חשק לחיות, לכן הוא כל כך מתאמץ כדי לחיות. כי זה מאוד חשוב, אמרנו, בשביל לחיות אני מוכן לעבוד יום יום. נכון? כן, ויש נחשק. ממשיך? כן. ויש נחשק שהוא מעל כל הנחשקים, שהיא כמובן השלמות של המציאות שאין שלמות גדולה ממנה. והחשיבות שלה היא אינסופית, ואין דבר חשוב מלבדו. מה זה אומר? אז מה אמרנו? אמרנו כל דבר בעולם, לא, אז בוא תקרא עוד זה, ומי שרוצה. ומי שרוצה להשיג את השלמות הזאת, עליו לחשוק בה בשלמות, והחשק צריך להיות כפי גודל הנחשק. ומאחר שהנחשק הוא בגודל אינסופי, כי הוא השלמות עצמה, לכן גם החשק צריך להיות אינסופי, שזהו רצון של אמת. עוד אחד. בכל זמן שיש לאדם עוד רצון, מלבד הרצון להשגת השלמות, הרי שזהו לא רצון של שלמות באמת. כי יש המון אמת, ויש את האמת שממנה כל האמיתות שואבות את כוחן, כי אם לא הייתה אמת אחת, לא הייתה שום אמת כלל. ובאמת האמיתות... בואו נעצור פה, שנייה. אז מה זאת אומרת? אמרנו... כל הדברים שבן אדם יכול לרצות אותם, אפשר לדרג אותם לפי סדר החשיבות שלהם, אבל יש דבר אחד שהוא חשוב יותר מכל הדברים, שמה הכי חשוב יותר מכל הדברים? השלמות. כי השלמות כוללת בתוכה את כל הדברים, לכן היא יותר חשובה מכל הדברים. כי זה בעצם הנחשק הנחשקים, זה היא מעל כל הדברים. והחשיבות של השלמות היא אינסופית, ואין דבר חשוב מלבדה. זאת אומרת, כל זמן שיש לך משהו שהוא לא מושלם, אז יש עוד דברים חשובים. אתה אומר, בכל מקרה, נגיד לדוגמה, לחיות זה לא מושלם, לכן גם חשוב ליהנות. אז יש לך עוד דברים. עכשיו, אבל אם יש לך שלמות, נגיד שיש דבר כזה מוצר במדף, קוראים לו שלמות. עכשיו, אם יש לך שלמות, נגיד הספר הזה, למה אני אומר שהוא שווה אותם לכל הדברים? כי תכלס, אם יש לך אותו, יש לך את הכל. אם יש, אם אתה מבין אותו, כאילו, אז אתה לא צריך שום דבר אחר. עכשיו, אם יש לך שלמות, אז מה אתה צריך מעבר לזה? שום דבר. זאת אומרת שאיפה שיש שלמות, כאילו במדף ששם יש את המוצר של השלמות, שם אין עוד מוצרים במקביל ליד המוצר של השלמות. עכשיו יותר מזה, בסופרמרקט שמוכרים את המוצר של השלמות, אין בכלל עוד מוצרים. יש רק את המוצר של השלמות, כי אם אתה קונה את השלמות, מה אתה צריך עוד מוצרים? תרחיב את זה יותר. בכדור הארץ שבו מוכרים שלמות, לא מוכרים את דברים, כי אם יש לך שלמות, אתה לא צריך יותר שום דבר. הבנו, זאת אומרת, שהחשיבות של השלמות היא אינסופית, ואין דבר חשוב מלבדה. איפה שיש לך שלמות, אין עוד דבר שחשוב. זה לא שיש גם שלמות חשובה וגם עוד משהו חשוב. אם לא, זה לא שלמה. כי אם אתה אומר, תראה, השלמות היא מאוד חשובה, אבל עוד משהו חשוב. אם עוד משהו חשוב... זה אומר שהמוצר של השלמות הוא לא באמת שלמות, כי אם הוא השלמות, למה עוד משהו חשוב? מה, חסר לך משהו? אם יש לך שלמות, אז לא חסר לך שום דבר, אז לא יכול להיות שגם יהיה לך שלמות וגם יהיה חסר לך משהו. לכן השלמות, החשיבות שלה היא אינסופית. למה אינסופית? כי אין עוד דבר שחשוב חוץ מהשלמות. ולכן, מי שרוצה להשיג את השלמות הזאת, אנחנו מניחים אבל שהחיסרון הוא רע? לא מניחים שום דבר, בפשיטות, ברמת ההגדרה שלך בשכל, שלמות, אין דבר שחשוב בנוסף אליו. כאילו, אם יש אותו, אז אין דבר שחשוב בנוסף אליו. אתה מבין?
כן, אני מנסה לדעת אותו קונטרה בשביל להבין אותו יותר טוב. אף על פי שבתוך השלמות יש גם את החיסרון. כי אני מבין את זה כזה... שלמות, אני רוצה להבין מה אני מבין שלמות. חוויית השלמות, חוויית השלמות, אם יש לך אותה, אתה צריך עוד משהו חוץ ממנה. זהו, שאין לי חוויית שלמות, אז קשה לי אפילו להתייחס למה שאתה אומר, אני כזה, אני רוצה... דמיין, דמיין, מה זה שלמות? בהגדרה שלך, שלמות פירושו שיש הכל. שיש לי הכל. שלמות פירושו שלא חסר שום דבר, בסדר? אז אם לא חסר לך שום דבר, חסר לך משהו? חושב. יפה, זה מה שאני יכול. מה הבעיה עם זה שחסר לי משהו? אני מנסה להבין את זה. אתה שואל איך להגיע לחוויית שלמות. מה זה חוויית שלמות? זה שאלה אחרת. אבל בהנחה שיש חוויית שלמות, שבה לא חסר שום דבר, אז אין עוד דבר שחשוב יותר ממנה. היא הכי חשוב. כן. כי היא שווה לסך החשיבות של כל הדברים כולם. כאילו, קחו את החשיבות של כל הדברים, תחברו ביחד, זה החשיבות של השלמות. למה? כי השלמות כוללת בתוכה את כל הדברים. נכון או לא? אז, אז השלמות הזאת היא כל כך חשובה, שמי שרוצה להשיג אותה, זה גם רצון מאוד גדול. חשק. אה? מייאש אותך? לא. אוקיי. בסדר, כי אם זה מייאש אותך, יש פה פרק שמסביר איך להגיע לרצון בסופי. מה שאתה רוצה, יש לך את ההסבר. כן. זה כמו מובקי קצת. כמו בכל כזה, זאת אומרת, איך לא, איך לא. לא יודע מה, אבל בכל מקרה, כל המחשבות טובות. הלאה. כן, והחשק צריך להיות כפי גודל הנחשק. ומאחר שהנחשק הוא בגודל אינסופי, מאחר שאתה רוצה להשיג את השלמות, אתה צריך לרצות את זה בשלמות. עכשיו, כמובן שזה... מה שאני מסביר כאן זה הסברת החוק של העולם, בלי להסביר למה זה ככה בדיוק. כן, כי אין פה למה חייב, רגע, למה חייב אותו גודל, מה, אי אפשר פחות? זה לא מוסבר כאן, אבל כאילו, שלא מישהו יגיד רגע למה, כן? כי לא כתוב פה למה עכשיו. אבל כאן מוסבר לך, תדע לך, יש דרגות בחיים של דברים, הדבר הכי חשוב זה השלמות, כי זה כולל בתוך את הכל, הוא בריזה, ואם אתה רוצה אותו, אתה צריך לרצות, אתה צריך לרצות אותו באותו סדר גודל של חשיבות שלו. כאילו, ככה זה גם ביום יום, אם אתה רוצה לפגוש את השכן שלך, אתה צריך קצת מאמץ, אתה רוצה לפגוש את ראש הממשלה יותר, אתה רוצה לפגוש את זה עוד יותר. אם אתה רוצה לפגוש מישהו שמת, לדוגמה, אתה לא יכול. יכול לעשות. אבל אם אתה רוצה לפגוש מישהו שעוד לא נולד, אתה לא יכול, אוקיי? עוד לא. זה אותו עקרון של כגודל הכלי, גודל האור? כן, אבל אם את רוצה אור אינסופי, אתה צריכה להגדיל את הכלי לגודל אינסופי. להגדיל את הכלי לגודל אינסופי. אבל איך את יכולה אינסופי? לא משנה איך אכפת לי. כן, בסדר. אבל איך את יכולה אינסופי? אי אפשר אינסופי, כי כל המהות שלך זה סופי. אז איך אני ישות סופית, יכולה שיהיה לי כלי קיבול אינסופי. את הבנת אבל מה אנחנו אומרים? ברמה הלוגית, את כישות סופית, לא יכולה להכיל בתוכך רצון אינסופי. זה העיקרון שדיברנו, ולעניין אדם בחיים. נכון. אבל זה אומר לך, שאם תצליחי לרצות כל כולך לפי מה שאת, אם תצליח למלא את כולך, אז הגבול שלך מהמציאות יתבטל. למלא את כולי ב... ברצון. כאילו, היא לא יכולה לשים בתוכה רצון אינסופי. אבל נגיד שיש לך כלי קיבול מסוים, אם תמלא אותו עד הסוף, את אוטומטית תתחבר למה שיש מחוץ עליו. זה לא מוכר. זה רק כאן. אבל מי זה רוצה זאת? בכלל אני רוצה. אני אתן לכם דוגמה, כדי לחבר את הפוזים, תסתכלו. מי זה רוצה? אני לא יכול להגיד רצון. רגע, חדוש שנייה, דוגמה. נגיד, כדי לחבר את המיץ שיש פה, לחדר, מה צריך לעשות? למלא אותו עד סופו ועוד קצת. ואז המיץ הופך להיות חלק מהחדר. זאת אומרת, זה הבן אדם, זה הכלי קיבול. עכשיו, אם תמלא אותו עד הסוף, עכשיו, אתה אף פעם לא מלא עד הסוף, יש בפנים אוויר, אבל אם תמלא אותו עד הסוף, אתה אוטומטית כבר נגעת בחדר. כאילו, אם אתה עם השכל שלך תגיע לקצה של מה שאתה יכול, אתה תראה מה יש מעליו. למה אתה לא רואה מה יש מעל השכל? כי עוד לא הגעת לקצה של השכל. אבל אם תגיע לקצה של השכל, אז תסתכל מעבר, אתה תראה את מה שיש מעבר. מה זה קצה של השכל? לשאול את עצמך משהו עד הסוף.
שואל את עצמך למה אני רוצה, מה זה, עד הסוף. עד שאת לא יכולה יותר לחשוב מעבר לזה. אז את תגלי שאת יכולה. כאילו כל כולך להתמסר להבנת משהו מסוים. הבנת? כל כולך להתמסר להבנת עצמך. עד הסוף. ואם תתמסרי עד הסוף, את פתאום תראי מה שיש מעבר. פתאום תביני מה לפני וכו' וכו'. אוקיי, מה אתה רצית לשאול? אתה אומר לי להגדיל את הרצון. אני לא אמרתי להגדיל את הרצון. כן, אוקיי, בוא נגיד להגדיל את הרצון. אני לא חושב שאני אחראי על הרצון שלי בכלל. בסדר, מהצד שאתה לא אחראי, אל תגדיל אותו. מהצד שאתה אחראי, תגדיל אותו. לא אחראי, לא כאן, לא כאן. אז זה בשאלה, אם אתה לא אחראי בכלל לרצון שלך, אז לא היית עכשיו, אם היית חושב את זה, לא היית שואל את השאלה הזאת. אני חושב ככה בוודאות. ב-100%? כן. אולי לא, אולי אתה טועה. 100%. אולי לא. לא אחראי על הרצון שלי בכלל. אולי לא, אולי אתה כן אחראי ואתה לא יודע. אני טועה עם שלא. אני מסכים איתך, אני שואל, אולי אתה טועה אבל. אולי אתה אחראי ואתה רק לא יודע שאתה אחראי. 100%. לא שאני... אתה יכול לחזור עוד פעם, אז מה, איך? אולי לא. אולי אתה כן אחראי ואתה לא יודע שאתה אחראי. אתה שואל שאלה שמוציא אותי מהמסגרת, שאני אומר שאין. זה המצב, לא אחראי על הרצון. אתה לא אחראי על הרצון שלך? לא. אז מה השאלה? מה זה להגדיל רצון אם אני לא אחראי על הרצון? אי אפשר, נכון, אי אפשר. בדיוק, אי אפשר. אם אתה לא אחראי, אי אפשר. אבל מה לעשות שאתה חושב שאתה אחראי? ומה לעשות שאתה במקרה באמת אחראי? גם לא, הבעיה היא שאתה חושב שאתה אולי קצת אחראי, אז אתה חושב שיש לך רצון, בעצם? טוב. אתה באת לפה כי יש לך רצון, כי אתה חושב שאתה כן שולט. יש רצון שמוליך אותי לכאן, אבל לא בטוח שאני שולט בו. לא בטוח. לא בטוח. לא, ראית? לא בטוח. אז תבדוק, עד הסוף תבדוק. כן. אז כן בטוח. אז מה אמרנו? כל הזמן שיש לאדם עוד רצון, בסדר, בסדר, תקשיב, עליי לא תעבוד, כי אני יודע שאתה אחראי, ואתה רק שכחת שאתה אחראי. לא, אבל אני מגלל את מצד האמת מבין שאני לא אחראי על הרצון. מצד האמת אתה אחראי על הרצון. מצד האמת אתה אחראי על הרצון, ואתה רק מתכחש לכך. אתה כל כך מתכחש לכך, אתה תדכחש.